שלום רב, שמי מירה, בת 65, אלמנה, תושבת פתח תקווה ואימא לילדה בוגרת. אני הצטרפתי לכל העם בתקופה האחרונה, אני הצטרפתי בגלל הרעיון של דמוקרטיה ישירה. אני טוענת שחייבים לשנות את שיטת הממשל בישראל. כי מה שקורה היום, אנחנו שמים פתק בקלפי, נבחרי הציבור אמורים לייצג אותנו והם מייצגים את עצמם ואת האינטרסים של בעלי ההון. זה מה שקורה היום. אילו בדמוקרטיה ישירה יש לעם זכות להשתתף בהחלטות. ברגע שאנחנו שותפים להחלטות, אז הם חייבים לשרת את האינטרסים שלנו. השיטה הזאת כבר נוסתה במספר מדינות, וזאת השיטה להדביר את השחיתות. וחברים, השחיתות במדינת ישראל היא שחיתות נוראית. אני פעילה חברתית בשנתיים האחרונות, אני התחלתי לצאת להפגנות בעקבות הקריאה של מני נפתלי, ומאז אני פעילה במחאת פתח תקווה. בשנתיים האלה פגשתי אנשים, נתקלתי במקרים, בתופעות, שאם מישהו היה מספר לי, הייתי אומרת, זה לא יכול להיות, זאת לא מדינת ישראל, לא יכול להיות כאלה דברים בישראל, אבל כשאני רואה את זה בעיניים ואני חווה את זה על בשרי, אז אני אומרת, זה סוף הדרך. כמו למשל האלימות המשטרתית הבלתי הגיונית, המעצרי שווא, השקרים של בתי המשפט, שזה דברים נוראים, נוראים, זה לא נתפס, פשוט מאוד לא נתפס בהיגיון, וחייבים להציל את המדינה, פשוט מאוד חייבים. חיפשתי מה אפשר לעשות, ואז פגשתי את כל העם ואת השיטה של הדמוקרטיה הישירה, שלדעתי רק ככה נצליח. ואני גם מאמינה שחייבים לכתוב חוקה לישראל, כי אם לא הייתה לנו חוקה, אם הייתה לנו חוקה, החברי כנסת לא יכלו לחוקק כל חוק שבא להם. הם היו כפופים לחוקה, ואז המדינה הייתה נראית אחרת. אנחנו חייבים חוקה לישראל, וחייבים דמוקרטיה ישירה, כדי שהעם גם ייטול חלק בהחלטות, וגם שיהיו משאלי עם, ואז נצא לדרך חדשה, למדינה יותר טובה ויותר יפה, כי אין לנו ארץ אחרת.